יש, יאללה, סינגל אלון, הגענו. וואו, ירד גשם, אה? פוף! וואי וואי, זה אחרי קיץ של אופנועים. כן, אז לאט, בוא תראה קווים, אני אלך אחורה טיפה. נראה לי רכיב, אחי, בסדר. מילוך קצת קשה נראה לי. אפשר פה לתת איזה פדל. זהו. וואו! וואו, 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 איזה יופי! פי! כן! זרום! וואו! השתנה פה לגמרי! בסדר גמור! איזה ירידה! כן, שמאלה פה! ועולה, ואז יורד פה ימינה, בדיוק, גדול, וזה השלב שאני אומר כל אחד לעצמו. בוא נלהיט, וואו, איזה יופי. כן, בור, איזה בור. איזה בור, אוקיי. יש. עולה, כן. זהו. וואלה, מגניב. פתיחה, פתיחה, אה? יפה. בסדר, עכשיו זה משתפר, נפתח. יפה, עכשיו זה טכני. לך ימינה. פה היה קפיצה או משהו כזה, נכון? אפשר בטח לקפוץ אותו, עכשיו לא רואים את זה ממטר. וגלוש. רגע, לא לזוז, לא לזוז, לא לזוז, לא לזוז. הופה, כן, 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 בדיוק. וואו, עבר עליו בשנתיים האחרונות. הרבה גשם. יואו. קו שמאלי. יש. שיואו. יפה. יואו. יפה. הוא התחיל להתחבר, להתחמם. יפה, יפה. וואו,
חכה. עצור. חכה לו. יש לי תחושה שאני צריך לנפח. כן. בסדר, לא, אין קפיצות פה. נסיים את הסינגל, אני אנפח. יש. בום. גדול. כן, אני על הימין. יואו! בוא נה, פגז. איזה להיט. שנתיים לא הייתי פה. וואו, רק השתפר. רק השתפר. הטבע עושה את שלו. מתקרבים לנקודה שהתרסקתי בה אז. הנה, זה עכשיו מימין. כן, אתה מבין? לא, הייתי איתי מדי על רגילים בעלייה הזאת או משהו, הנערף. לא יודע איך. יפה, ימינה למעלה. נראה לי, כן. אפשר ימינה פה למעלה, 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 למעלה. וזהו. הו! אש!